היי לכולם, מה שלומכם? רציתי להגיד תודה רבה על כל המילים החמות שקיבלתי בסרטון הראשון שלי. אני מאוד שמחה שאהבתם, שנהנתם, וברכות טובות לכל מי שהצטרפה לערוץ. מוצרים שיחזבו אותי, אספתי לא מעט כאלה, מסתבר, ואני אתייחס גם למוצרים שקיבלתי לסקירה, גם למוצרים שרכשתי בעצמי. זה לא יהיה מובחן אצלי, זה לא משנה אם מוצר לא התאים לי או לא תפקד כמו שצריך. אני פשוט אגיד את זה כמו תמיד, וזה לא משנה אם קיבלתי, כפי שאמרתי, או אם רכשתי בעצמי. יש לי פה 4 מברשות איפור שונות, אני אעבור אליהן ממש בקצרה. מברשת 27 של עופרה, אני לא יודעת אם עדיין מיוצרת, זוויתית, שיער לבן, עזים טבעי. היא לא מספיק רכה לטעמי פשוט. אני מצפה ממברשת סומק, מברשת הצללות, משיער עזים שתהיה באמת רכה, וזאת לצערי לא תפקדה. מברשת 953 של בדליום טולס, שאפשר לקנות את המותג ב-iHerb. מברשת קטנה, דו-פייברית, מעולה להנחת סמקים קרמיים, לטשטוש מוצרים קרמיים, לדוגמה מתחת לעיניים, מדממת, כפי שניתן לראות, ופשוט גם משאירה עם הזמן שחור מתחת לעיניים או על כל אזור אחר בפנים שהשתמשתי. 2 מברשות של מק, מברשות משיער עזים שצבוע לשחור, מברשת 138 ומברשת 134. רכשתי אותם לפני כמה שנים טובות. בגלל זה גם כשפניתי לשירות לקוחות כעבור זמן מה, כשהם התחילו לדמם לי אחרי חפיפה, אבל גם על הפנים, להשאיר כתמים של צבע שחור, הם כבר לא יכלו לעזור לי כי עברה יותר משנה. פשוט התמקדו במברשות לא צבועות, אם אתם מעדיפות שיער טבעי, או לחילופין מברשות סינתטיות שלא יעשו דבר כזה. שפתון מאט, אפקט אקסטרה אקסטרה לארג' לונג לסטינג קליפ גלוס של אסנס בגוון ולווט רוז. הגוון מאוד יפה, אבל על שפתיים הוא מדגיש כל יובש, כל דבר. פורמולה עצמה מאוד יבשה, לא עמידה. יש לזה ריח של גבינה רקובה מתוקה, אני לא יודעת, משהו פה לא עובד. 2 שפתונים, סדרת קולר מאט של קרוליין, לצערי היה לי גם גוון שלישי, לא התחברתי לפורמולה. גוונים מהממים, פורמולה גם מאט, מתייבשת מהר, אבל היא מרגישה יותר מדי על השפתיים, מוסית, היא לא עמידה, היא יורדת על כל דבר, ועם הזמן גם פשוט יורדת מצד הפנימי של השפתיים. כל הכבוד על היוזמה באמת, אבל לא ביצוע מעולה בשבילי. מספר מוצרי פנים שלא אהבתי, פייס מייקאפ פיקסר של קיקו, מקבל איפור, שיש לו פשוט ריח של ספרי לשיער, אותו דבר כמו ספרי לשיער, יכול להיות שהוא מקבל איפור, אבל אני לא יכולתי לעבור הלאה משלב של הריח המזעזע, אז לא, אני מעדיפה אורבן דיקי, סקנדינביה עושים את זה הרבה יותר טוב. Eyebrow Treat and Tame של אלף בגוון Clear and Medium, השתמשתי בגוון המדיום, הוא יותר מדי חום חם לטעמי לגבות שלי. יש בו גם נצנצים, לדעתי יתאים למי שאולי יש לה שיער ברונטי חמים יותר, לכיוון הבלונדיני, או ג'ינג'י, לא מוצר שאני יכולה להכניס לתיק איפור שלי באופן קבוע. עוד מוצר פנים מ-iHerb Mineral Fusion 3-in-1 Color Stick בגוון Berry Glow. זה בעצם סטיק בקרם שיש לו פורמולה יותר מדי יבשה, גם על הפנים, גם כשעושים סוואץ', לא מוצלחת. הוא עלה, אני לא זוכרת כמה הוא עלה, אבל לא משהו ששווה רכישה מבחינתי. יש סמקים קרמיים הרבה יותר מוצלחים. יש לי פה סומק של לארה מרסייה בגוון ווינטר בלום שרכשתי בסטרוברי. כשהמחיר יותר מדי זול בסטרוברי, כנראה שיש סיבה. זה משהו ישן שרכשתי גם לפני לא מעט זמן,
אבל זה פשוט לא עובר, לאצבע זה עובר, לשאר הפנים או למברשת זה לא עובר. מוצרים של לאורל מסיים מעולים, רק כשהם טריים כנראה ולא דברים ישנים. אסטי לאודר, Invisible Fluid Makeup. נתתי לו כמה הזדמנויות, השתמשתי בו, זה דיופ, צריך לשקשק אותו, כפי שעל בסיס מים. זה דיופ למייקאפ ויטה לומייר אקווה של שנל. לי יש את הגוון 1N1, שהוא מעט ורדרד. הוא לא בדיוק ניטרלי. אפשר לראות. מעט ורדרד לטעמי, אבל משהו שכן יכול לעבוד בשבילי, אבל הפורמולה, צריך לעבוד איתה, היא לא כל כך עמידה כמו מייקאפים אחרים. פשוט ציפיתי לי יותר, כי בדרך כלל אני מאוד אוהבת אסטי לאודר ואני מצפה ליותר ממייקאפים שלהם. דאבל וויר שכולם מתאפרים בו, אני מעדיפה לדוגמה דאבל וויר לייט, וזה פחות שומעים עליו, פחות מכירים אותו. משהו שם לא כל כך התחברתי אליו. למרות שניסיתי, יכול להיות שבתקופת חורף, יכול להיות שבתקופת אביב, לא בקיץ, כי באמת לא עמיד, ואחרי כמה שעות יש כל מיני נקודות כאלה שהוא יורד בצורה לא מחמיאה, אז אני לא התלהבתי. קונסילרים. לא מעט קונסילרים. אני יודעת, אני מנסה כל מיני, ולפעמים זה עובד, לפעמים לא. Edge Rewind, בגוון ברייטנר. אני אוהבת מאוד את הגוון פייר. הגוון הזה הוא ורוד מדי ובהיר מדי לטעמי. הייתי חייבת לערבב אותו, השתמשתי בו, אבל הייתי חייבת לערבב אותו עם קונסילרים אחרים, אז בפני עצמו ועל גוון אור שלי, שהוא יחסית ניטרלי ומעט יותר צהוב, הוא לא עובד. Healthy Mix, אני אוהבת את המייקאפ Healthy Mix ו-Healthy Mix סרום, אבל את הגוון 51 Light Radiance מקונסילר שלהם, פשוט לא הצלחתי לעבוד, הוא יותר מדי צהוב, פשוט ממש ממש צהוב, הוא לא יושב יפה מתחת לעיניים, הוא לא יושב יפה על הפנים עצמם. לא יודעת, משהו פה גם לא עובד. אם אתם אהבתם, קחו אותו ממני, באמת. Cover Stick של אסנס, בגוון 06 Matte Ivory. בדרך כלל בסטיקים משתמשים לפנים לכיסוי פגמים. הוא לא מכסה יותר מדי, הוא לא עמיד יותר מדי, אז הוא לא מחזיק מעמד אצלי כל היום. יש קונסילרים הרבה יותר מוצלחים לפגמים. קונסילר Forever 24/7 בגוון 2 של ביוטיקר. לקחתי כשעשיתי גם פוסט על מוצרים של ביוטיקר. לא פורמולה מוצלחת מבחינתי, יותר מדי. הגוון נחמד, אין לו גם ריח. פשוט לא מתחת לעיניים, מדגיש כל דבר, מתפורר, לא. ופסיפיקה, Natural Minerals Dream Light Illuminating Under Eye Brightener, גם מ-iHerb. אני אוהבת מהירים לעיניים, אם זה עדיין לא מובן. אז גוון מהמם, חשבתי וואו, באמת חברה טבעית, חברה מינרלית שאפשר יהיה לנסות ולהמליץ. זה לא המקרה, פשוט כי אחרי שמטשטשים אותו, גם מתחת לעיניים, לא נשאר שום דבר. הוא לא מכסה שום דבר, הוא לא מאיר שום דבר, כאילו לא מרחתם כלום. בזבוז כסף, בזבוז זמן שלכם ושלי, לא. מסקרות, אני פשוט אוהבת מסקרות תמיד במים. חלק ממסקרות שפה רכשתי, חלק כפי שאמרתי קיבלתי, זה פשוט לא מתאים לי. אני בטוחה שרבות מכם כן אוהבות את המסקרות האלה, אז באמת תקחו את זה באופן אישי. One by One Volume Express של מייבלין, גרסה רגילה, מברשת כמו שאני אוהבת, אבל לא מוצר כמו שאני אוהבת. גם נמרחת.
הרוקט כחולה רגילה, את העמידה במים אני מאוד אוהבת, הכחולה לא הצליחה להגיע לי את הריסים, אחרי שאתן מכירות אותה. גם בכלל, מסקרות של מייבלין, הגרסאות עמידות במים מאוד אהובות עליי, אבל לא המסקרות הרגילות. אימפקט לאש של ביוטי קר, כן עמידה במים, האריכה לי את הריסים, אבל לא עשתה שום דבר מעבר. לא עשתה נפח, לא החזיקה את האפקט של מעגל ריסים. בחולשתי הזמנתי פריימר לריסים של דיור, אני איתו כרגע, ביחד עם השילוב של Ice to Kill. אפקט נחמד, אני אוהבת אפילו עוד יותר, באמת. פריימר לריסים זה לא משהו שחובה, זה באמת בגדר פינוק בלבד, במיוחד פריימר לריסים יוקרתי, שגם ככה אמורים לזרוק תוך כמה חודשים. הוא לא נתן לי מספיק אפקט, לדעתי, שהרגשתי אם יש שינוי עם ההשכרה או בלי ההשכרה. אז נחמד, אבל לא משהו שארכוש מחדש. כפי שאמרתי, אני לא חובבת במיוחד מסקרות יוקרתיות, כי באמת לטעמי חבל על הכסף ואפשר להשקיע את זה במוצרים אחרים, שלא אמורים להיות מוחלפים כל כך הרבה זמן. אסנס, מקסימום ווליום, שום נעליים, דווקא אפליקטור ממש נחמד, אבל אפקט מאוד מאוד מינימלי, רק מי שמבקשת ריסים טבעיים ויומיים, ויש לה התברכה בריסים נהדרים. בולד מסקרה של קרליין, האפליקטור, אחד המעניינים שראיתי, ממש קטנצ'יק, מעמיסה מלא חומר, באמת מלא חומר, גם אחרי שהיא התייבשה. ופשוט הדביקה לי את הריסים, היא נותנת הערכה, אבל יותר מדי חומר, צריך לנגב, יותר מדי התעסקות, מבחינתי לא שווה. אני יודעת שיש רבות שכן אוהבות אותה, אז אני פשוט לא התחברתי. בבלס מ-iHerb, צללית קרמית, בהירה. לא מורידה חומר, שום דבר. בזבוז כסף, פשוט בזבוז. צללית של קווין אקוואן, צללית קרם. גם אותו סיפור, כנראה הם רצו להעיף, השתמשו. האריזה גם, אין פה חומר כמעט, זה יבש, זה הכל, הגוון מאוד יפה, אבל לא מוצלח. תודה לאל באמת שזה היה ממש זול. איישאדו פנסיל של בריאם, אני אוהבת צלליות קרם, אבל זה נראה על אף מאוד לא אחיד, מאוד לא יפה, לא התחברתי. צללית קרם 24/7 של סופט טאץ' בגוון 907. אני מדברת רק על הגוון הזה, לא על שאר הגוונים, כי לא ניסיתי. גוון סגול, גם אותו סיפור, לא נראה אחיד על הכפפיים, הוא לא מכסה כמו שצריך, בטשטוש נעלם. הצלליות האלו עשויות בגרמניה, הם גם, אתם תוכלו לראות אותם עכשיו בפופה, אריזה, אותו דבר, זה אותו מוצר, רק שלפופה הגוונים הם שימרים ולא כאלה שהם מצ, אז הגוונים של פופה הרבה יותר מוצלחים, וגם הפורמולה שם הרבה יותר מוצלחת, למרות שזה אותו מוצר, רק גוונים אחרים. מוצר, אם כבר דיברנו על פופה, איזי ליינר של פופה, איילנר נוזלי עם אפליקטור, הוא פשוט לא מספיק שחור, צריך לחזור עליו כמה וכמה פעמים כשמניחים על העיניים, אז לא צריך לצייר איתו כמה וכמה פעמים, לא שווה את התעסקות. יש איילנרים שחורים הרבה יותר מוצלחים מזה. עיפרון של ביוטי קר, עיפרון ללא חידוד, עמיד במים, מספר 28, שלקחתי כי רציתי לנסות אותו, דווקא נראה מאוד יפה. רציתי לעשות אותו כעיפרון עיניים, פשוט, הוא לפעמים כן רוצה לצייר, לפעמים לא, הוא מונח בצורה לא אחידה, הוא נשבר גם לא מעט, לא הצלחתי לצייר איתו, לא מוצלח. וכן, יש להם עפרונות ללא חידוד מוצלחים במיוחד לשפתיים, שאני כן אוהבת. קרליין אינקליינר, הגוון הכחול, אני מדברת,
שאני יודעת שכשאני אצייר עכשיו סווץ' זה לא ירד לי יומיים מהיד. הוא פשוט מדמם בצורה מאוד, ומקטים בצורה מאוד מסיבית, גם על האפף. אני לא הצלחתי להוריד אותו עם הסיר דו-פאזי, לא של קרליין, לא של חברות אחרות, זה נורא. בגוון כחול של לייף, אותו סיפור, אפליקטור מעט קצת יותר שמנמן, אבל אותו עיקרון, הגוון קצת מעט יותר חזק, אבל גם ברגע שעכשיו אני אנסה להוריד, גם הוא לא על אפיים ולא על ידיים, זה ירד. זה הקטים, תראו, שנייה. כן. ככה זה נראה פה, על אפף זה נראה עוד יותר גרוע, באמת בסוף היום. אני פשוט הייתי בשוק שהלכתי לישון עדיין עם סימנים של איילנר. זה היה מזעזע. מרסייה, אותו סיפור כמו עם הסומק, פשוט לא עובר, לא מברשת, לא על האור, עם האצבעות כן, אבל לא מעבר, לא מוצלח, ישן. כשאתם קונים בסטרוברי, שימו לב, אם זה מחיר נמוך מדי, יש שם איזשהו קאץ', באמת. עדיף להתמקד במוצרים חדשים, במוצרים שרק יצאו לשוק, מוצרים שאתם מכירים, לא במהדורות מוגבלות במיוחד שהיו לפני 3, 4, 5 שנים, שאתם לא יודעים כבר מה תוקף המוצרים, במיוחד בטיפוח. אז שימו לב לדברים האלה. יש לי גם כמה מוצרים של ביוטי קר, בראש קלינזר, מנקה ומחטא מכחולי איפור. אמרתי, אולי זה יהיה דיוק מוצלח למנקה מברשות של מק, אז לא, הוא לא, באמת. למרות שהוא זול, כמה הוא עולה בסביבות 10 שקלים, 11 שקלים, לא בטוחה. הוא הצליח לחטא אותם אולי מעט, אבל לא מעבר. הוא לא מוריד את כל הלכלוך שיש על מברשת, אז פשוט לא. אם אתם רוצים לחטא, אולי, אבל לא... אבל באמת, להוריד, צריך עדיין לקנות מנקה מברשות טוב כמו של מק, להכין לבד אפילו אפשר, עשיתי את זה בעבר, שזה מוריד כמעט הכל, אפילו יותר טוב מזה, או לשטוף אותם, שגם ככה צריך לעשות את זה לפחות פעם בשבוע, מברשות שאתם משתמשות ביום יום. מייקאפ פיקסר, גם של ביוטי קר. אני היום בריאה עם ביוטי קר, אבל אין מה לעשות. יש להם מוצרים מוצלחים, ויש מוצרים שלטעמי עדיף כבר לא להוציא, באמת. רואות, שמות. התזה, מנגנון התזה פשוט לא עובד. אז מה לעשות בדיוק עם מייקאפ פיקסר? מקבי איפור. מקבי איפור, אם כבר סקנדינביה, או אורבן דקיי, אבל לא ויתרתי, רציתי לנסות אותו. אז רכשתי מביוטי קר בקבוק כזה למילוי, שהעברתי לפה את החומר. הבעיה שגם הוא לא עבד. אמרתי, לא נוותר. רכשתי עוד אחד, בקבוק אחר. העברתי לפה את החומר, ככה נראה החומר. הבעיה שהוא לא עושה, הוא משפריץ, ככה שהיד רטובה. ותתארו לכם את זה על הפנים, כל האיפור שלכם ירד ויראה רטוב, וזה לא נעים. זה אמור לעשות, מקבי איפור אמור לתת מיסט, לתת ענן של נוזל, באמת, ולא רטיבות. אפילו אם אני מרססת מרחוק, זה עדיין פשוט רטוב. אז ביצוע לא מוצלח בשום אחד מהמוצרים. באמת, צריך לעבוד על האריזה, לא על המוצר עצמו, כי את המוצר עצמו אפילו לא ניסיתי, כי לא הצלחתי לעשות אותו, כי אני לא רוצה להרוס את האיפור שלי. Hand Protection Balm, אני חושבת שזאת מהדורה מוגבלת, Cherry and Coconut, אני אוהבת מאוד קוקוס, אני לא סובלת יותר מדי צ'רי, דובדבן, אבל פה השילוב של שניהם לא מוצלח במיוחד. אני אוהבת את אסנס, באמת יש להם מוצרים טובים מיוצרים באירופה, אבל הריח פה לא התחברתי, באמת. אולי זה בגלל ההיריון, אולי כי הדובדבן פה ממש ממש חזק,
אני לא מצליחה, לצערי לא אהבתי. טונר לעור רגיש עד יבש, ללא אלכוהול של סיסלי, יש לי בגודל דוגמית, שנתתי לו כמה הזדמנויות, והוא פשוט עשה לי מין פיצונים כאלה על העור, שלא, כנראה העור שלי ביחד עם הטונר הזה, הייתה לו איזושהי תגובת לוואי, משהו במרכיבים, הפסקתי מיד את השימוש וחזרתי למי פנים אחרים שלי. עוד מוצר של אסנס, SOS Spot Killer, זה אמור להיות מייבש פיצונים, חומר מאוד יבש עם ריח חזק של אלכוהול שמייבש לא רק את הפיצון אבל גם את האזור מסביב. חזק מדי לטעמי, אולי נוער באמת התחברו, אבל אני מעדיפה מוצרים ללא אלכוהול, דווקא לייבוש פיצונים, אלא יותר להתמקד בחומצות שמרככות את העור, שמורידות את העור בצורה יותר עדינה ולא מייבשות את העור מסביב. ויש פה גם Absolute Care, סרום לעיניים שרכשתי מקוסמטיקאית שלי. סרום מאוד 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 קליל, בשבילי פשוט יותר מדי, כמו מים מתחת לעיניים. אני מעדיפה באמת קרמים עם מעט יותר מרקם, מעט יותר לחות, שנותנים לחות לאזור מתחת לעיניים ואפפיים, אז לטעמי לא התלהבתי. מספר מוצרים אחרונים זה תיקנינג ספרי, ספרי למראה יותר עבה של אנדלו נטורלס, חברה שאני מאוד אוהבת, אבל הספרי הזה, באמת, אתם רוצות משהו לנפח, תהפכו את הראש, שימו קצת חומרים, תנו פן, בוסט, תעבדו עם דיפיוזר, אבל חומר הזה פשוט עשה לי שומניות מטורפת, גם בשורשים, שאפשר להשתמש בו בשורשים, גם בכל השיער, לא מוצלח, מאוד התאכזבתי כי ציפיתי להרבה יותר ממנו. מברשת נסיעות של Wet Brush, שעם הזמן פשוט התעקמה, באמת, ולא עשתה את העבודה כמו שצריך, אז אני מעדיפה מברשות אחרות, כמו טנגל טיזר, של נסיעות שיש להם סגירה כזאת מלמעלה, וזה לא. ואחרון חביב, מוצר לשיער, זה מסלסל ומחליק ביחד, שרכשתי בחול. אם אתם מכירים את הרשת ג'מבו, מלא ישראלים מכירים את זה, אז יש פה מחליק קטן ויש פה מסלסל. המסלסל תופס יותר מדי את השערות ולא משחרר כשהשערה כבר אמורה להיות מוכנה, כשהטלטל אמור להיות מוכן, וזה מסתבך. אני שמחה מאוד שזה יעזור, כי אחרת זה נחמד בתור מחליק בלבד, באמת לנסיעות, אבל לא יותר מזה. זה היו כל המאכזבים שלי. אני מקווה שאהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תירשמו, תעקבו. אני אשמח לשמוע גם מכם איזה מוצרים יחזבו אתכם לאחרונה, ממה כדאי להתרחק, מה כדאי לא לנסות, ונתראה בסרטון הבא. תודה רבה שצפיתם.